מאמין. יאללה מאמן, יאללה מאמין. בגז. מה? וואו, זה אופטלגן, אני לא מאמינה, זה פשוט בול אותו דבר. וואו, איזה מזל ששמתי לב, וואו. טוב, אוקיי, יש לי פה הוראה ל-KCL 40,000. נראה לי, אני צריכה שתעשי לי בבקשה ביקורת 40 KCL. סבבה? יופי, נהדר. יופי, תודה אהובה, עזרתי ממש. טוב, איזה מזל שאני תוכל לכדור תופעה כל יום. זאתי, ב3, יש לה זינת 400 זינת, איזה כיף. אויש! השכנים של הרופאים האלה שלא משנים את התרופות שלנו אף פעם. נסע בדק, תריז וסיימנו, מה עוד יצחק? מה עוד יצחק? זהו. סטר, בטוחה תקף את כדור הוורוד. וואי, שכחנו לזה, מה זה תודה, יולית? שנייה, אני רגע. הכדור הוורוד. הוא אמר שביקש לך כמה פעמים. כן, הוא ביקש כמה פעמים, צודקת, רגע. זה בטח הרב מטריל, כן, סבבה, תודה. הכדור הוורוד, אין בעיה, אני עכשיו אתן לו את זה. ורגע, אבל בעצם יש לי גם את הכדור הוורוד הזה, את האליקוויס. טוב, נראה לי הוא התכוון לאליקוויס, כן, זה האליקוויס. זהו, אני זוכרת שהוא אמר לי אליקוויס. בסדר, תודה, יולית, תודה. טוב, אינהלציות, אנטיביוטיקה, שטיפה. נתחיל אינהלציות. לא יודע, אולי זה האינהלציה. טוב, חומר ניגוד. רגע, יש פה פתוח. אז מה יוצא? מה דקה שטויות, אני צ'ק, תשתמש בזה כמו שזה. זה בטוח נפתח בלילה, זה לא משהו ששעות פה. היי איציק, מה שלומך? איך אתה מרגיש? בסדר? הבאתי לך את התרופות. אפשר אחר כך? טוב, בסדר, הנה אני שמה פה, טוב? אחלה, לא לשכוח, יאללה. שנתי כל כך טוב. ביי. מה קורה? תקשיבי, אני חייבת שתוציא אותו מהגן. כן. לא. תעשי לי טובה, אני ממש תקועה עם זה. אם אתה תוציא אותו מהגן, אני ממש אהיה תקועה. כן. לא בטוח שזה כשאני אספיק להגיע. כן. אוקיי, בסדר. מעולה, מהמם. רגע, שמתי פה את התרופה, לא זוכרת אם הכנסתי ולאן, רגע. לא, תקשיבי, אני אחזור עלייך, כי יש לי פה יותר מדי בלגן. אני פשוט לא מצליחה להתרכז, too much. טוב, אני אחזור עלייך, נדבר יותר מאוחר, ביי.